תופעה מאוד מעניינת, שאפשר לקרוא על זה הרבה, לצערנו רוב החומר באנגלית, וזה על המספר 137, זה magic number, מספר קסם, היסטורי, ומדענים, science and any planet in the universe, using whatever near the have for jar of speed, and whatever their version of planet's constant may be, will all come up with 137, because it is a pure number. כלומר, זו הגדרה אחת של מדענים שאומרים שכל שטח במדע בעצם איך שומעים בסופו של דבר קשור ב-137 וזה מספר טהור. זה הרבה הגדרות, למשל בוויקיפדיה, באנגלית הרבה על זה, איך זה בא לידי ביטוי במדע ושטחים שונים, ממש כל השטחים של המדע וכולם מראים את הנקודה הנפלאה הזאת של 137. וכן, מה זה 137? וגם זה מציינים. זו הגימטריה של קבלה. כן, קבלה. 137, רואים פה. והמעניין ביותר, שבעצם 137, 137, זה הסולם הספירות המלא. בדרך כלל כתר ודעת מתחלפים, אבל במציאות הם נמצאים. כתר זה אחד, חוכמה בינה דעת ידוע, קבוצה שמיעה, שלוש, ועמידות, חסד גבורה, תפארת נצחות ויסוד מלכות, שבע, אחד, שלוש, שבע, לא יאמן, הכל נמצא בזה. עכשיו יש עוד נקודה מעניינת, שאולי לא הרבה מכירים את זה, אבל באלף בית, בשם הקודש, הרבה אותיות אחרי אותיות, הספרים שלנו המסורים בלשון הקודש, ואחים הבאנו, ונשכה אחרים הרבה. בכל זאת, במספרים גם יש תופעה מעניינת. כלומר, מספרים לפני משהו, כלומר, מלמדים על שלב קודם בהתפתחות שלו. כן, 167 קבלה, המספרים אחרי זה 7, 8, 3, 4, 1, 2, 248. זה מה מצוות עושה. והלימוד פשוט, שהיסוד של הקבלה זה המצוות, זה להביא למצוות. כל זאת, מה שנראה עכשיו זה טבלה מעניין שעשינו, אחרי שראינו את החשיבות של 137, אז חיפשנו את המילה הקבלה ב-137, ומה שעשינו עם לימודים מאוד חשובים ומשמעותיים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אז רואים פה דבר ראשון, מה שאמרנו, את הקבלה, ולפני זה ראינו משפט מעניין. הערה היא הקבלה. מי שקצת מודע לנושאים של הקבלה, המושג של ההערה מאוד מאוד בולט שם, ומאוד חשוב לזה. ככה שהביטוי פה שמופיע כל 137 אותיות, אפשר עוד פה 137 אותיות, זה ביטוי מעניין, הערה היא הקבלה. יחד עם זה יש לציין שכל זה מופיע בספר אחד, ספר דברים שהוא כנגד האלף שלנו, אגב זה עצמו מעניין, וגם כמה פרקים רק, כפתת למד כף א', גם זה מאוד משמעותי, שדוקטור רוטנברג, שזו התוכנה שהוא בנה, שהבן משתמשים, חזר בשובה שמה, שראה את התופעה של הדילוגים מפרופסור איפס, חזר בשובה שמה, השם. איתו עשינו גם ספר. מה שאנחנו רואים פה עוד, זה מאוד מעניין שמראה על הקשר. דבר ראשון, הגדרה של הקבלה זו חוכמה נסתרת. ממש מעניין, חוכמה נסתרת, יש כמובן ידוע חוכמה האמת, לא יאומן, חוכמת האמת מופיע פה. והמעניין ביותר שהמושגים של תשובה ממש מופיעים כמה פעמים פה, בצורות שונות. ושבת עד השם אלוקיך, תשוב אל השם אלוקיך, והשיבות הלבבך, מאוד מעניין, שהקבלה ללא ספק, מי שמכיר אותה כמו שצריך, כן, לא כמו שמסרים למדים אותה במקומות הלא נכונים, במקומות נכונים, אז רואים שהקבלה מלמדת דברים שללא ספק מביאים את האדם לאמונה ותשובה שלמה, שבת עד השם,
טוב, מה נזכר? עוד פעם תשובה. יחד עם זה החשיבות כמובן של שמירת המצוות, יחד עם זה הולך פה גם. שמור מצוותיו וחוקותיו, הכתובה בספר התורה. והידוע בעצם שבזכות, הזוהר עצמו אומר שהמשיח, הגאולה תהיה בזכות שמירת המצוות ולימוד הקבלה ביחד כמובן, יש פה גם את הזוהר דרך אגב. וזה מה שרואים פה גם, רואים פה הגאולה, מעניין הגאולה, יוד, לוריה, יצחק לוריה מופיע פה, מאוד מעניין, מה יוד של לוריה. ויש לנו כאן טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית, ומלמדת אותנו על המספר 137, אמרנו שיש המון חומר הזה, ומי שיודע קצת מדע, יראה פה דברים פשוט לא מעניינים, כל התורות של המדע, הקוונטי והכל בעצם, בתוך זה ה-137. כן, בשבילנו, בשביל היהדות, 137, קבלה, קבלה סך הלבי, שירת המצוות. וכן, תופעה מאוד מעניינת ומשמעותית על המספר 137.